הלוך והצלוח. למרות העובדה שחינוך הנשים האדוקות התעורר כתוצאה מצו השעה, המטרה הנעלה יותר, עצמאותן, הושגה אף היא. זה נעשה גם בהתאם לאידיאולוגיה של שרה שנירר, לפיה, הודות לזהות היהודית האיתנה, הנשים היהודיות מסוגלות לא רק לקבוע את יהודן, אלא יותר מכך. הן יכולות להיות אחראיות גם לגורל העם היהודי כולו. שרה שנירר הצליחה להגשים את חלומה. בית הספר הראשון נוסד בקרקוב, ביתה, בשנת 1918, וסניפים נוספים שלו בכל רחבי פולין ובסופו של דבר במערב כולו. ההתעוררות היהודית הופיעה בקרב הנשים שלראשונה בהיסטוריה חשפו את עצמן מיוזמתן לטקסטים יהודיים. העניין שגילו הנשים היהודיות במקורות הופיע גם מחוץ לבית יעקב, גם במעגלים החילוניים של החברה היהודית. אישה חכמה ביותר, מופת בהשכלתה, היא דודה של אמא שלי, טנטה זרה, שחיה בטרנוצ'ק, עיירה יהודית קטנה בגליציה. היא הייתה בקיאה ולמדנית גדולה. אמא נהגה להיזכר כיצד בעת שלמדה בלילות תנ"ך ודקדוק, נהגה טנטה זרה לטבול את רגליה במים קרים כדי להישאר ערנית. היא קנאה באחיה דוד, חכם בתורה, שלמד אצל החפץ חיים. לשם כך עשתה עם אחיה עסקה. הוא ילמד אותה גמרא, ובתמורה תלמד אותו דקדוק. שתי הסבתות רבות שלך מוריה, נקראו רחל ואת נקראת על שמן. הן מייצגות כל אחת על פי ייחודן את הדרך שסללו אנשים לעצמן. אמא של סבא, רחל לוי אזולאי, גדלה במרוקו ולמדה בבית ספר אליאנס. למרות שנישאה בגיל צעיר מאוד ועל גבה היה עול הבית, היא יצאה מביתה כדי לנהל בית תמחוי. אמא של סבתא, רחל זוננפלד ולס, הייתה אישה מלומדת, תלמידה חכמה, ולמדה בבית הספר המקומי לבנות בבתי הונגרים. כאישה מבוגרת עד לשנותיה המאוחרות ביקרה בקביעות בשיעורי יהדות, ואת מה שלמדה הייתה מלמדת אותנו בכל פעם כשביקרנו אותה. סבתא שלך שרה המשיכה בעקבותיה, והייתה אישה אינטליגנטית באופן יוצא מן הכלל, שתמיד התעניינה בלימודים ובפיתוח כישורים חדשים. היא למדה בבית הספר בית יעקב, אותו עזבה על מנת להחריב את לימודיה ולפתוח בפני עצמה אפיקים חדשים. למרות שמרדה בחינוך החרדי, המשיכה לדבוק באורח חיים דתי, ובעבודתה כמורה תרמה רבות לעיצוב הדרך הדתית-לאומית. היא הצטיינה בעבודת התנדבות שלה, כי הייתה מוכשרת ובעלת רצון עז לסייע לאנשים, ולכן הייתה מקובלת ואהובה בקרב כל אלה שהכירו אותה. אמו של אופה, חנה ברונר גרוס, הייתה גם היא אישה מלומדת עם שתי רגליים על הקרקע. אמא של אומה, פרומה דורפלר ויזנפלד, שגם על שמה נקראת, עבדה עם בעלה בעסקי הטקסטיל בברלין. מיד עם בואה לניו יורק בשנת 1941, היא למדה את השפה האנגלית כדי להסתגל לתרבות של ביתה החדש. חינוכן של הנשים אפשר לנשים להפוך לעצמאיות ולכוון את חייהן בעצמן. במשך השואה הצילו הנשים לא פעם את בני ביתן, כי חינוכן היסודי הקנה להן את השפה הפולנית והגרמנית, וזה היה יתרון יחסי על הגברים אשר לרוב לא למדו בבתי הספר, אלא רק לימודים יהודיים בחדר. כך הן הצליחו לעתים להתמודד עם גזרות הנאצים, לטשטש את יהדותן ולהבריח מזון אל תוך הגטו. בזכות חינוכן הצליחו נשים לפעול במחתרת היהודית בעיקר בתור קשריות. שמות כמו צביה לובטקין,
חייקה גרוסמן, ויטקה קמפנר ורוזה קורצ'ק מהווים רק חלק קטן מתוך קבוצה מרשימה של גיבורות יהודיות פולניות בשואה. אמי, אומה שלך, השתתפה גם היא בפעולה מחתרתית במסגרת תנועת הנוער שלה בחד, שעתידה להפוך לבני עקיבא. היא אפילו נתפסה ונשפטה על ידי הגסטאפו, עד שאביה הצליח לחלץ אותה. אחר כך הצליחה להימלט עם המשפחה לאמריקה, לאחר נידודים רבים דרך בלגיה ופורטוגל, ושם בניו יורק למדה באופן חלקי בסמינר בית יעקב. יחד עם אבי הקימה עסק ביהלומים. עבודה זו, שכללה הפצת סחורה מדלת לדלת, הייתה קשה מאוד בהתחשב בכך שאומה הייתה אישה בתעשיית היהלומים, תעשייה שנשלטה על ידי גברים. עם זאת, המאמצים שהשקיע השתלמו והעסק שבינתיים הועבר לאנטוורפן שגשג. פעילותיהן של אומה, סבתא ונשים רבות מעידות על תחילת שחרור האישה מתפקידיה הביתיים המסורתיים. אני מאמינה שבזכות הלימודים התאפשרה לאישה הבחירה הבסיסית לשלוט על חייה. בעצם, השתחררה האישה מתפקידיה החברתי הפסיבי, והיא הפכה למנהיגה. השינוי הזה בתפקיד האישה נמצא גם במיתוס של רחל אמנו, שנולד עם מבצע עופרת יצוקה בעזה לפני שנה. חיילי צה"ל הותשו באופן מיוחד, משום שנלחמו בתוך שטחים בלתי מוכרים, מלאים באוכלוסייה אזרחית תמימה ששימשה מגן אנושי לטרור הלוחם. הם התמודדו במלחמה מורכבת במיוחד. בתים, מנהרות וסמטאות צרות היו לשדה מוקשים, וכל פנייה במבוך הזה היוותה איום על חייהם. כך חיילים רבים פנו לתפילה ולאמונה, והפחד המתמיד מפני המוות הוליד מיתוס דתי. המיתוס מבוסס על דמותה התנ"כית של רחל, שתפקידה עובר לדמות האישה המודרנית. המיתוס מציג את התפתחות האישה מהפסיביות של הדמות התנ"כית הקורבן, האם המבכה את גורל בניה בני ישראל, אל הופעתה כמנהיגת ילדיה כעת חיילי ישראל. ינון אחי, נראה לי נאבדנו. אני מפחד. איפה אנחנו? אין לי מושג שם יעזור. ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה. תגידי מי את? מה שמך? אני רחל בית לחם. המיתוס הזה ריגש אותי במיוחד כאישה, משום שהוא הדגים במדויק את התמורות שחלו בתפקיד האישה היהודית. רחל השלימה בדורות האחרונים את תפקידה של אם בוכה על גורל צאצאיה והפכה לאם מגוננת ומצילה. בימינו מקבלת רחל אמנו לא רק לגורלה, אלא גם לגורל אחרים, כמו חיילי המולדת היהודית. והיא לא רק מנהיגה, אלא יותר מכך, היא מנהיגה גברים בלב ליבו של המבנה החברתי הגברי ביותר, הצבא. וכעת מוריה יקירתי, לאחר שהעברתי לך את סיפורה של הנשיות, הגיע הזמן לבקר את הגברים שמגלמים את זיכרון הנשים הללו.